אל תתעקו, אל תתעקו במקום. אתמול פגשתי מנהל מאוד מאוד מוכשר, לדעתי הוא אפילו לא מבין כמה הוא מוכשר. יש לו סטודיו שהוא הקים לבד לפני 4 שנים. הסטודיו הזה עושה 250 אלף שקל בחודש, יש לו 1,000 מנויים. סטודיו בפאקינג מרתף. אז כל אלה שיש להם תירוצים שצריך להיות מקום מרכזי ומאוד יפה, ממש לא. הוא הקים אותו בעלות של 70 אלף שקלים, זה הכל. הוא עובד בצורה מדהימה, ואין ספק שהוא הצליח, רק יש בעיה אחת, ובגללה נפגשנו אתמול, הוא נתקע במקום. איפה הוא נתקע? הוא שווה 35 שקלים לשעה, זה מה שהוא עושה. הוא יושב בקבלה, מאחורי הדלפק, וכל מה שהוא עושה זה רושם מי נכנס, מי יוצא, מעדכן בעצמו את הפייסבוק, מוציא בעצמו חשבניות, ועושה עבודה של 35 שקלים לשעה, אם אני מפרגן לו, יאללה, כך 40. זה בטח לא המקום שבו הוא צריך להיות. מנהל צריך לדעת להתקדם בשלבים ולשחק את המשחק של סולמות וחבלים. אם לא, מה שיקרה, הוא נתקע במקום ולאט לאט המשחק הופך להיות משעמם ואתה לא רוצה לשחק אותו יותר. ולכן מה הפתרון? הוא לדעת מה השלב הבא. הוא בעצמו לא ידע מה השלב הבא, ועד שלא הטחתי את זה בפניו הוא לא הסכים איתי. מה שהשלב הבא שלו לעשות זה או להרחיב את הפעילויות מעבר לקירות של אותו סטודיו שהוא פתח, או שהדבר הבא זה לקחת את אותו כישרון שיש לו ולהנחיל את זה בעוד סטודיו ובעוד סטודיו ובעוד סטודיו, ואולי לפתוח רשת. שלא תגידו שזה רעיון שלי, הוא בעצמו רוצה להתרחב, כל אחד והשאיפות והיעדים שלו. אבל לפעמים אתה לא רואה איך אתה הולך לעשות את זה, כי אתה תקוע באותה נקודה, באותם 4 קירות ובאותו תפקיד של 35 שקלים לשעה. אז שימו לעצמכם את היעדים נכון, ואם אתם לא יודעים איך לצאת מהם, בדיוק בשביל זה לוקחים עזרה. יאללה חברים, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ היוטיוב שלנו, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים ביוטיוב, אנחנו שם מחכים לכם עם 3,000 סרטונים. ביי ביי.